אחרי שאכלתי את הדג, אני רוצה להגיד לכם, זה דג מצוין. אני מאוד נהניתי, ויש פה בעיה של החוט, אבל יש הרבה מאוד מקום. יש פה גם במה שאפשר, שמנימים את זמננו, ועם כל המקרות יש גם הרבה יתרונות. המחיר מאוד מאוד זול, דג כזה גדול עולה 20 שקל, נו באמת, איך אפשר לבוא בטענות? גם לסלט, אם הוא סלט קטן או צ'יפס קטן, זה הכל גרושים. צריך להיות לכולה, לכולה, לכולה. אבל אני רוקד תוך כדי צילום, תאמינו לי, תנו לי מוזיקה והתשוקה לחיים שלי מתפרצת עם שמחת חיים. Love Thailand!